היום ביום יום שמישהו שפל וגס אינו מרגיש את הגסות והשפילות של עצמו. זאת אומרת, לפעמים בן אדם לא מרגיש את החסרונות של עצמו. זה מבוסס על מאמר חסידות מפורסם של האדמו"ר הקודם, על המילים למה אנחנו אומרים אבינו מלכנו ברחמך הרבים רחם עלינו. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא שירחם עלינו על זה שאנחנו בעצם, אתה תרחם עלינו, למה אנחנו לא מבקש על עצמנו לרחם? כי אנחנו לא מרגישים את החסרונות של עצמנו. בהלכה, אז יש שאנחנו מתקרבים לחג ראש השנה, שהמצווה שלה זה תקיעת שופר, אז למדנו כבר כמה פרטים בעניין. יש עניין שהרי בשופר, הבעל תוקע, תוקע בשופר, אבל המצווה היא על כל אחד. אז צריך בעל התוקע לתקוע לשם המצווה, זאת אומרת, הוא צריך לכוון בתקיעות שלו, להוציא את השומעים ידי חובתם. וגם השומעים צריכים לכוון לצאת ידי חובתם בתקיעת שופר. אחד שהיה לו, לא כיוון לשמוע תקיעת שופר, אבל מה, הוא בא לבית כנסת בשביל לשמוע שופר. אבל בזמן תקיעת שופר הוא לא כיוון, אז זה גם כן נקרא שהוא כיוון. למה? כי הוא, בשביל זה הוא בא לבית כנסת, אז הוא כבר הודיע את הכוונה שלו, בשביל מה הוא בא בשביל תקיעת שופר. ורק מה, אם אתה בא לתקוע, לשמוע תקיעת שופר, צריך לשמוע את כל התקיעות, לא רק לשמוע תקיעה אחת. כשלמדנו שבתקיעת שופר יש מחלוקת מה התקיעה הנכונה, ולכן אנחנו תוקעים בשופר בכל מיני צורות, בזמן, מתי זה זמן תקיעת שופר, ואיך התקיעות צריכות לעשות. ויש הבדל ביניהם בזמן של תקיעת שופר, לכן צריך לשמוע את כל התקיעות שופר, מהברכות של תקיעת שופר, שזה בזמן שבין קריאת התורה למוסף, עד אחרי תקיעת שופר של חזרת השץ. בתפילה, אנחנו בתפילת, עדיין בשירת הים, והפסוק אומר, אז נבלו, סליחה, אנחנו בפסוק שלפני, שמעו עמים ירגזון, חיל אחז יושבי פלשת. מי זה יושבי פלשת? יושבי פלשת זה בעצם הפלישתים. מה דווקא אצלהם שמדגישים את העניין הזה? כי הפלישתים כבר ראו את יציאת מצרים הקודמת של שבט אפרים. שבט אפרים יצאו, לפי המדרש, יצאו ממצרים 30 שנה לפני יציאת מצרים האורגנלית, אנחנו נקרא. הם עשו את החשבון של יציאת מצרים לפי ההבטחה של, לפי ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, או של הברית בין הבתרים. ולכן הם, כשהם הגיעו לפלשת, הם שמה מתו. הם עשו את המלחמה ומתו. אז הם ראו את יציאת מצרים בצורה אחרת, יוצאים מצרים ועם ישראל לא מצליחים. ופה אנחנו אומרים שפתאום הם רואים שיציאת מצרים זה לא רק אלא עם ניסים גדולים ועם קריאת ים סוף, אז הם, ההשפעה שלהם על יציאת מצרים הזו היא הרבה, חיל אחז יושבי פלשת. ובזה בעצם אותו רעיון יש גם כן בנושא של גאולה ומשיח. אנחנו לא חושבים שעם ישראל עברו כל מיני צרות, הקדוש ברוך הוא עשה לנו כל מיני ניסים, אבל עדיין יש עניין שבביאת המשיח אנחנו נראה שזה משהו שונה. זה לא, לא, לא עוד איזה הצלה של עם ישראל, לא עוד איזה דרך שעם ישראל יכולים פתאום לשמור תורה ומצוות בצורה יותר קלה, אלא זה יציאת מהגלות לגאולה בקרוב ממש. אמן. גם טוב שיהיה לנו. יעקב.